עכשיו הכל מרגיש רחוק לפני שנים. דבר ראשון, אני חושבת שדיברתי עם החברה בפלאפון באותו יום, זה היה כאילו, אין מצב שזה קורה לנו. זה מהדברים שאנחנו יושבות מסתכלות בטלוויזיה ואומרות, כאילו, זה לא, לא קורה. חלמת לעוף רחוק להיות כמו הגדולים. הדבר הכי מוזר לי בסיפור הזה, שבגיל 18 אני צריכה לקפום את החברה שלי. 31 יום אחרי האסון בנחל צפית, השאלות שהתעוררו סביב מותם של 10 צעירים, בהם גם יעל סדן מירושלים, נותרו עדיין לא פתורות. כולנו חזרנו מהצבא בערך באותו זמן, וראינו כזה עדכונים מהטלוויזיה. כוחות גדולים מאוד של משטרה וצבא, יחידות המשטרה. וישר התקשרתי אליהן, התקשרתי גם לראות עם מי עונה, ונו. באיזשהו מקום, כאילו זה פשוט היה טוב, אולי, כאילו, אולי זאת לא היא, אולי הכל בסדר, ויש עוד תקווה, וגם השלב שחשבנו שהיא הנהדרת האחרונה, אז כולנו היינו כזה, טוב, יש לנו עוד סיכוי, כאילו, הכל יכול להיות בסדר. והכל היא עכשיו יושבת איפשהו ומחכה שיבואו. וכאילו, כבר הבנו. יעל סדן, זכרונה לברכה, בת 19 מירושלים, נהובה למנוחות. השתלחתי לחדר, סגרתי את הדלת. לא האמנתי, לא הבנתי מה אני מרגיש, הייתי פשוט מבולבל מאוד. ישבתי ופתחתי את הפלאפון באפליקציה של הפתקים, ובעצם רשמתי את הבית הראשון של השיר. זוכר ישבתי אז מאחוריי, שיער שחור ומשקפיים עגולים. כל השיר הזה נולד בתחושת בלבול באותו הערב, ו אני זוכר גם שישבתי בסלון ובאמת ירד גשם סוף אפריל, תחילת הקיץ, בגשם בחוץ, מבול. וזה הכל התערבב ביחד, ויצא במילים שפחות או יותר מבטאות את התחושה הזאת. גשם שאלות על איך דבר כזה קורה. שמרתי לך מילים כדי שאוכל. את מילות השיר שנכתבו ביום האסון הלחינו גיא ונטע בעצמם. הם תכננו לשמור את השיר בקרב המשפחה והחברים, אבל לבסוף החליטו להקליט אותו באופן מקצועי כדי שיגיע לכמה שיותר אנשים. תוך שבוע, בדדליין של ה-30 יום, בשביל המשפחה ובשביל החברים הקרובים, לקחנו את הפרויקט הזה וכולם נרתמו וכולם נתנו מעצמם והתנדבו. זה פשוט היה באמת, כולם נרתמו לזה. אתמול, בפעם הראשונה, הושמע השיר למשפחתה של יעל, בטקס בבית הספר שבו נקרא סטודיו למחול על שמה. ניסינו לנהל את השגרה שלנו כמה שאפשר, עם כל הכאב, וזה היה, זה לא קל, בכלל לא קל. כזה אני רגיע לדבר איתה על בסיס יומיומי, אז כזה פעם ביום יש לך כזה מין משהו שאתה מרגיש שאתה חייב לספר, ואז כזה נופל לך הסימון שלא. היא חסרה כל כך, כאילו, פשוט לא הגיוני, כאילו שזה לא היה יותר. יעל למדה בתיכון לאומנויות בירושלים וסיימה את מגמת המחול בהצטיינות בשנה שעברה. משם המשיכה למכינת בני ציון ביפו. המכינה עשתה ליעל מדהים, כאילו, היא פרחה שם בצורה מטורפת, באמת. ואיפה את בערב זה, יעלי? היא ממש שמחה לצאת לטיול. היא באמת התרגשה, והיא כזה אמרה שהם ישנו בשטח, ויהיה להם כיף. המשטרה סיימה לאחרונה את חקירת המקרה, והמליצה להאשים את המדריך ומנהל המכינה בהריגה וגרימת מוות ברשלנות. לי יש כעס לגבי האסון הזה. אולי בגלל שזה פשוט היה מיותר. מיותר כל כך. אני חושב שאפשר ללמוד מזה, כאילו, כואב לי להגיד את זה, שאפשר ללמוד מדבר כזה, אבל בדיעבד, בוא נהיה יותר אחראים. גם לגבי איפה אנחנו שולחים את הילדים שלנו, ובואו נשים לב למה שקורה סביבנו. זה יכל להימנע. אולי לכן אותנו כך.